היי, אני חושב שהבעיה הכי גדולה שלנו אולי כיזמים זה איך אנחנו מתמודדים עם לא ממשקיעים, מה זה אומר עלינו, ויותר מזה איך אנחנו מגייסים כסף שיאפשר לנו באמת לעשות את הדברים מהר וטוב. ואני את הגיוס הראשון שלי עשיתי בגיל 29 בחברת מדיאקול באנגליה, $250,000. אחר כך גייסתי לקרן השקעות ולבית השקעות שהקמתי בשם MG Equity Partners. ב-2008 סגרתי הכל, יצאתי לאיזשהו מסע בעולם, בעקבותיו חזרתי והקמתי וכתבתי את הספר הזה, שמדבר למעשה על המסע שאנחנו כיזמים עוברים. ואחת ההחלטות שלקחתי, אולי מתוך הכאב והתהליכים שאני עברתי כיזם, גם בחו"ל וגם בארץ, זה לעבוד עם יזמים וללוות יזמים את כל התהליך. בשבועות הקרובים אני הולך לעשות וובינרים, מין סמינרים אינטרנטיים שמדברים על הדברים או לכאבים הכי גדולים שיש לנו כיזמים, ואנחנו כבר נתחיל ביום שלישי הבא, ב-18 לחודש, נדבר על הנושא של איך אנחנו מגייסים כסף ואיך מגייסים את $250,000 הראשונים. בוובינר הספציפי הזה אני אדבר על 3 טכניקות, איך אנחנו רותמים משקיע, איך אנחנו מקבלים כן ממשקיע, נדבר על מה המשמעות של לגייס צוות מנצח, איך אנחנו עושים את זה וכמה זה קריטי בשיחה עם משקיעים, ונדבר על, או ניתן לכם דוגמה של איך נראית קילר פרזנטיישן למשקיע. אוקיי? זה השיחה. אם זה מעניין אתכם, אני מזמין אתכם להצטרף, זה חינם, ללחוץ על הלינק כאן למטה ולהצטרף ביום שלישי, 18 לחודש, ב-9 בערב. נתראה, ביי ביי.